מרכז אזורי רב-שירותי, שנועד לספק סל שירותים נרחב לוותיקים של המועצה, המתגוררים בכל יישובי מועצה אזורית הגלבוע. אל המרכז מגיעים הוותיקים שלנו מקשת היישובים, מהקיבוצים, מהמושבים, מהכפרים הערביים, ונהנים ממגוון של חוגים, פעילויות ושירותים שונים שנועדו לענות לצורכיהם ולצורך רווחת האדם הוותיק. במסגרת סל השירותים המתקיים במקום, יש לנו כאן היצע נרחב של חוגים, למעלה מ-60 חוגים. אתה נוסע בכבישי העמק הפרוסים, מביט אל הגלבוע, אל עדר הכבשים, נושם את האוויר החם וחש בגאווה, איך סוף סוף מצאת פינה אחת לבד. גלבוע, השקט של הטבע, היופי הבהיר. גלבוע, צופים על העבר, רואים יישוב צעיר. גלבוע הוא מה שהיה, גלבוע הוא עתיד. גלבוע הוא כל מה שרק רצינו להגיד. יש בו אצילות, יש בו נשמה, יש בו שיר חדש שעולה מהדממה. בית כנסת הוא נזכר בתל אביב בישראל, הגלבוע הוא כל מה שארץ ישראל. גלבוע, השקט של הטבע, היופי הבהיר. גלבוע, צופים אל העבר, רואים יישוב צעיר. גלבוע הוא מה שהיה, גלבוע הוא עתיד. גלבוע הוא כל מה שרק רצינו להגיד. יום יבואו מהעמק בגלי החום, רוח חדשה עוד תלווה את השלום. ואל שדות העמק והטבע מסביב, הגלבוע עוד יביא את זמר האביב. גלבוע, השקט של